מאוד. רגע, שנייה בוא ניתן את זה. איפה השמש שלכם גבירותיי? לכל אחד מכן יש שמש. אתה קיבלת ביד שמש. Well, I wasn't given one. אלמה? Yes, what? בואי לפה, שהנרות יהיו קרובים אליי. היא לא יכולה להדליק את השמש מהשמש השני? Yes. היא יכולה. But I want to do it with this one. אוקיי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. עכשיו אתם תחכו ולא לשרוף את האצבעות שלכם רק רגע ואני מיד